כנס הרצליה, ברדיו הבינתחומי. רעיונות מיוחדים, רגעי השיא ושידורים חיים. ואנחנו עם פרופסור אמנון רובינשטיין, שר החינוך לשעבר, בית ספר רזינר למשפטים במרכז הבינתחומי בהרצליה. שלום פרופסור רובינשטיין. שלום. פרופסור רובינשטיין, כנס הרצליה, אנחנו נפגשים כאן yeah. אחת לשנה עם, עם מקבלי ההחלטות, מתווה המדיניות. אולי מהניסיון העשיר שצברת, אתה מרגיש שאנחנו הולכים לאיזשהו כיוון שונה בשנה הזו? השנה הזאת קצת שונה, משום שממקדים את הכנס ואת כל הישיבות על נושא אחד, מרכזי. ישראל וההתפתחויות במזרח התיכון. זה נושא רחב מאוד וגם עלום מאוד, מכיוון שאנחנו נמצאים במצב של שינויים אדירים מצפון או מדרום לנו, ואנחנו רואים משא ומתן בין איראן לבין העצמות, שאנחנו לא יודעים איך, איך העניינים האלה יסתיימו, מה תהיה מצרים בעוד שנה, בעוד חמש שנים, בעוד עשר שנים, מה היו התוצאות של מלחמת האזרחים האיומה בסוריה. אנחנו כבר רואים כמה דברים. והם לא לטובת ישראל. כלומר, יש בכל זאת היבט חיובי מבחינה זאת שהאיום הצבאי הקונבנציונלי לא נעלם, אבל הוא, אני משתמש במילה של הרמטכ"ל כעת, הבוקר, הוא דועך, הוא נעך, הוא קיים ואנחנו צריכים להתכונן לו, אבל האיומים על ישראל הנוספים לו הם המדאיגים אותנו, זה האיום של הגרעין האיראני. אני לא רואה שאיראן מוותרת על האופציה הגרעינית, והאיום כמובן של סוכני איראן כאן, חיזבאללה וחמאס. האם, חיזבא... האם לדעתך, פרופ' רובינשטיין, קודם כל, האנשים הנכונים מבחינת מדינת ישראל מחזיקים במושכות, מנהלים את הסיטואציה הזאת בדרך שנראית לך כנכונה ביותר? תראה, לי יש אמון מלא בצמרת הבחירה של צה"ל, וגם אנחנו רואים שצה"ל מאוד מאוד מתחזק. וגם יש לנו ציוד יותר תובניות, אנחנו מוכנים, וגם המודיעין הישראלי לדעתי ישתפר. יש לי ויכוח מדיני עם הממשלה הזאת, אבל זה סיפור אחר. זה יעלה גם כאן, גם, גם הנושא הזה יעלה. אני חושב שישראל, בגלל היותה אי מבודד ב, בים עוין, חייבת לשמור על קשרים עם המערב בכלל ועם ארה״ב בפרט, והפעולות של המתנחלים שהממשלה נגררת אחריהם. הן פעולות מסוכנות מאוד לישראל. אנחנו, ונ... כן, כן. וגם נדון היום אחר הצהריים באחד מההיבטים של הסיכונים האלה בנושא של תג מחיר. כלומר, השאלות מורכבות, הן מדיניות וצבאיות. אין הרבה מדינות היום בסיכון כמו ישראל, לדאבוני הרב, ולכן תבונה וזהירות ומחשבה פוליטית הולכת ביחד עם חוסן צבאי. אנחנו רואים שינוי, דיברת על, על המערכת המדינית, המערכת הפוליטית, כן. חווינו גם בבחירות האחרונות שינוי משמעותי, גם בתמהיל שמרכיב כן. את, ה, את נכון. הכנסת הנוכחית. נכון. יותר כוח צעיר, כוח חדש שנכנס למערכת הפוליטית. אין כאן חשש שאנשים הלא מנוסים נכנסו פנימה? אני מאוד מאמין בפוליטיקה עם צעירים. יש להם יתרון אחד גדול מאוד. אני לא חושב שהם יותר מוכשרים מהדורות הקודמים, אבל יש להם יתרון אחד גדול מאוד. הם נט... נטולי סכסוכים של העבר, הם נטולי שנאות אישיות והפוליטיקה הרי יוצרת חיכוכים, יש להם פחות חיכוכים כאלה. יחד עם זאת, אי אפשר לומר שיש כאן דור צעיר עם השקפה אחידה. אני אתמול שאלתי בפאנל, מה משותף בין נוער הגבעות לנוער מרץ? כלום. ישראל היא חברה מפוצלת, שסועה, שכמעט לא מדברת אחת עם השנייה. ואני מאוד מאוד מתקומם נגד מערכת חינוך שמפרידה בין יהודים לערבים, בין יהודים ליהודים, כי מזרמים חסומים, סגורים, שכמעט לא נפגשים. יהודים וערבים נפגשים עוד באוניברסיטה. חרדים ודתיים לאומיים ומסורתיים וחילונים לא נפגשים בכלל. לא בצבא ולא באוניברסיטה. אז אנחנו יצרנו כאן חברה של מגירות אטומות. אז אני מקווה... שאפשר יהיה בהדרגה לא לחסל את החומות האלה, אלא לעשות בהן סדקים. זה מתקשר אה... אולי, פרופ' רובינשטיין, לפן נוסף אה, אה, שאתה משתתף בו, שאתה יושב הראש שלו בנוגע לגזענות ולתג אה. מחיר. ישראל מדינה גזענית באופן כללי? לא, כללית? אני לא חושב שישראל היא מדינה גזענית. אני חושב שיש בה אלמנטים, אני לא יודע אם זה גזענות, זה לאומנות קיצונית. לאומנות דתית קיצונית שהיא מסוכנת, אנחנו יודעים מתוך תקדימים היסטוריים. תג מחיר, זה אמנם נחשב על ידי כמה חברי כנסת וחברי ממשלה לדבר שולי, אני לא רואה בזה דבר שולי. נשמע את חברי הפאנל היום. יש תופעה גם חדשה ב... בתג מחיר, בנוער הגבעות, שאני... באותם אנשים שמבצעים את זה. ראשית, שירותי הביטחון של ישראל לא הצליחו לשים לזה קץ. אני שואל את השאלה, מדינה שגילתה איפה גר אבו ג'יהאד בטוניסיה והגיעה לשם וחיסלה אותו, לא יכולה למצוא כמה עשרות אנשים ליד הבית שלה? אני לא מאמין בזה. אני מאמין שאין רצון מספיק חזק כדי לתפוס אותם. ישראל יש לה מערכת מודיעין ועוקבת אחרי אנשים חשודים ברחבי העולם. אי אפשר היה למצוא את כמה האנשים האלה שרוצים לסכסך בינינו, ולא רק העולם המוסלמי, רוצים לסכסך בינינו לבין העולם הנוצרי גם. אז כל זה יעלה. אני לא חושב שישראל מדינה גזענית. בשטחים ה ה שישראל מחזיקה בהם מאז מלחמת ששת הימים יש בעיה רצינית מאוד. יש שם שני סוגי אוכלוסייה. יהודים ישראלים שיש להם לא הזכויות, כולל זכויות פוליטיות. ואוכלוסייה שאין לה שום זכויות. מה, אם, אם אתה היום ראש הממשלה לצורך העניין, מה לדעתך הנקודה המרכזית שאנחנו צריכים לשים היום? את, את הכוח? הנקודה המרכזית היא לחדש את המסע ומתן תוך הקפאת כל התנחלות חדשה, באמת, למהלך המסע ומתן. אני מבין את האילוצים של ראש הממשלה, אבל את המינימום הזה לא ליצור עובדות מוגמרות כשאתה יושב למסע ומתן, זה לדעתי חייבים לקבל. אגב, אין מי שמצדק את העמדה הישראלית בעולם. מחוץ לתומכי ליכוד ותומכי הימין. אני לא מכיר משפטן אחד בעולם, כולל ידיעי ישראל, שמצדיק את העמדה הישראלית בעניין ההתנחלויות. היא מנוגדת לדעתי גם למשפט הבינלאומי, אבל היא גם מנוגדת לאינטרס הישראלי. ויש דבר נוסף שמדאיג אותי בכלל בישראל, התחושה של אדם כמוני, ואני לא בודד, זה שישראל... מוכתבת, מונהגת על ידי מיעוטים. בממשלה הקודמת זה היה המיעוט החרדי, בממשלה הזאת זה המיעוט המתנחל. לא יודע אם זה בדיוק מיעוט בממשלה הנוכחית. לא, המיעוט באוכלוסייה, אני מסכים איתך, הוא מכוון את הממשלה. ראשית, צריך לזכור שהייתה כאן השתלטות על הליכוד. סילקו את אנשי הליכוד הישנים הרוויזיוניסטים. והכניסו את תומכי המתנחלים, וזה, אני הוכחתי את זה במאמר, המתנחלים נרשמו לבחירות הפנימיות בליכוד, לא הצביעו ליכוד, הצביעו הבית היהודי, וכך קיבלו קול כפול. זה עיוות גדול מאוד של מערכת הבחירות שלנו, וסיבה נוספת לבטל את שיטת הפריימריז. אבל אני בהחלט מודאג מזה ש... לציבור הרחב, זה שמשרת בצה״ל, זה שעושה מילואים, זה שעובד לפרנסתו, משלם מיסים, אזרח נאמן, עובד קשה. אין מה לומר בממשלה. מי מייצג אותי בממשלה הזאת? אני לא יודע. אני לא, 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 לא מכיר אף אחד שמייצג אותי. אבל אם הייתי, אם זו הייתה בעיה האישית שלי, אז אי אפשר לייצג כל אדם. אני חושב שזו בעיה של מגזר שלם בחברה הישראלית שנשחק בין המיעוטים התובעניים האלה, שיש להם כוח לא יחסי. ישראל בכלל יצרה שיטה פוליטית מאוד מאוד מוזרה, קיצונית, שאין לה תקדים, אין לה מקביל, שנותנת כוח לא יחסי לקבוצות קטנות. וזה גם רע כשמדובר בשמאל, וזה גם רע מאוד כשמדובר בימין. אבל ישראל היא לא חברה גזענית, אבל המשטר שמפריד בין... מתנחלים לבין התושבים המקומיים, לפי מי הוא יהודי ומי לא יהודי, הוא דבר חמור מאוד והתנקם בנו נקמה עזה מאוד. ונקודה לסיום, אולי לקראת המפגש הבא שלנו, בכנס הרצליה בשנה הבאה, מה האתגר המרכזי שיעמוד לדיון, לדעתך, בעוד שנה שתי מהיום? לדעתי יש שני אתגרים. האתגר החיצוני המרכזי זה עניין איראן. אני מקווה שהמערב... עדיין? הוא... לדעתך לא מדובר כאן באיזשהו תרגיל של ראש הממשלה נתניהו, כמו שאומרים? לא, אני לא חושב. אני לא חושב. אני גם לא מזדהה עם האנשים שמבקרים אותו על זה. אני חושב שאיראן היא מדינה מאוד מפותחת. היא מדינה לא ערבית. מוסלמית, פנאטית, אבל לא ערבית. יש לה כוח עצום, יש לה משאבים עצומים, יש לך כוח אדם אינטליגנטי, ואם היא לא תיבלם, היא תלך לאופציה גרעינית. ואז יבוא גם מרוץ אה, גרעיני במזרח התיכון כולו, וישראל תאבד את היתרונות הגדולים שיש לה. והאתגר השני? האתגר השני זה החברה הישראלית, שחייבת אה, לה, להדגיש את העניין של הסולידריות החברתית, להקטין את ההבדלים, להיות יותר שווה בכל מובן, גם במובן הכלכלי, גם במובן הפוליטי. צריך לשים קץ ל... חוקים שמבחינים בין יהודי ליהודי, לעניין נישואין וגירושין ולעניין מיהו יהודי, זה בושה וחרפה שהעם היהודי, ששליש ממנו נרצח בשואה, המדינה היהודית לא מכירה בכל אדם שרוצה להיות יהודי וחבר בקהילה יהודית בתום לב, ועושה איזה מין כל מיני הבחנות שלא מקובלות על יהדות התפוצות. ו... הגיע הזמן שנדבר על זה. אולי צריך לדבר על זה בכנס הרצליה הבאה. אני על כל פנים כותב ואמר על זה. אולי גם בממשלה הבאה. כנראה לא בממשלה הנוכחית. בממשלה הנוכחית אני לא רואה. הממשלה הנוכחית, קודם כל הליכוד נתן וטו לבית היהודי על חוקי יסוד. יש עתיד לא קיבלה זכות שווה כזאת. אני, אני ממש לא מבין. אני רואה כאן תופעות שאני צריך מישהו שקורא בקפה כדי להסביר אותן.